נמצא איתנו פה הרב משה חבושה במזג האוויר החורפי הזה, הוא ייתן לנו עכשיו מתכון איך עושים סחלב חם. סחלב חם, פשוט מאוד. קונים קמח תירס, שימו לב, לא קמח תפוחי אדמה, שלא יפתו אתכם, ולא חבילות של קופסאות של כל מיני חברות. קמח תירס. לשים כף אחת בכוס וכפית סוכר כמה שרוצים, ולערות עליהם מים רותחים או חלב רותח. לערבב מיד, מיד זה נהיה סמיך, ותשים עליו קינמון וקוקוס ושקדים ואגוזים וזנגביל, מה שאתה רוצה תשים. העיקר צריך להיות רותח. אם אתה לא שם אותו רותח, לא מערה עליו ורותחים, זה לא יהיה. עוד פעם אני חוזר. כף גדולה של קמח תירס, לערות עליהם או מים רותחים או חלב רותח, סוכר כמה שרוצים, ואם אתה רוצה שיהיה טעים יותר, תשים טיפה מברדים, שיהיה לכם בתיאבון. תודה רבה למאסטר שף, הרב משה חבושה, חזק וברוך.